למי שלא יודע או לא זוכר, במשך הרבה מאוד שנים סיפורים זוכי פרס ההוגו התפרסמו באסופות בשם The Hugo Winners. בעברית הם נקראו מדע בדיוני הטוב שבטוב, התפרסמו בעברית שישה כרכים של הסיפורים האלה. כאשר הכרכים הראשונים שהתפרסמו, לפני כל אחד מהסיפורים שהופיע בהם, אייזק אסימוב היה כותב הקדמה מעליבה על הסופר שכתב את הסיפור. ובשנים הראשונות זה הלך מצוין. קהילת כותבי המדע הבדיוני הייתה קטנה, כולם הכירו את כולם. ככל שעברו השנים, אסימוב עלה יותר מדור צעיר אחד של כותבי מדע בדיוני ופנטזיה. אסימוב לא כל כך הכיר את הסופרים הצעירים והחדשים. הסיפורים שלהם גם, אני מניח, קצת פחות עניינו אותו. והוא הגיע למצב שבו הוא צריך לכתוב הקדמות על סופרים שאין לו מושג מי הם. וג'ורג' אר אר מרטין היה סופר כזה בדיוק. כדי לעשות את המצב ליותר חמור, מרטין זכה בפעם הראשונה... מרטין זכה בפרס ההוגו הראשון שלו על הסיפור הזה, שיר יוליה, בשנת 1975, ואז הוחלט שכנס המדע הבדיוני העולמי יערך באוסטרליה. אסימוב, כמו הרבה מאוד סופרים אחרים, אמריקאים באותה שנה, החליט שאוסטרליה אפס קצת רחוקה בשבילו, ולא מתחשק לו למצוא משהו. כל זה לא הפריע לו כדי לכתוב את ההקדמה הזאת על ג'ורג' אר אר מרטין, שאני הולך להקריא אותה כאן. הכנס הראשון נערך בניו יורק בשנת 1939. אגב, אני הייתי שם. הייתה זו יוזמתו של סם מוסקוביץ, שלא זכה לעקוב בהכרה ראויה על רעיון גדול ופורה זה, אדם אשר מסיבה זו וגם מסיבות אחרות הינו אחת הדמויות החביבות עליי בשדה המדע הבדיוני. סם הוא שהוסיף את שם התואר עולמי למילה כנס, אם כי אך מעטים מאלה שנוכחו במקום הגיעו לניו יורק ממרחק רב יותר ממאה מילים. 22 הכנסים הראשונים נערכו בארצות הברית, בסדר, אחד מהם בקנדה, ורק ה-23 במספר נערך מעבר לים בלונדון ב-1965. הכנס העולמי ה-28 במספר הוטס להיילדברג שבגרמניה, וה-33 למלבורן שבאוסטרליה, הראשון במחצית הדרומית של כדור הארץ. אנו מגיעים לעניין. ביום מן הימים יערך הכנס העולמי של המדע הבדיוני על הירח, אלא שתהיה לנו בעיה בקשר לשמו. לכנס בטורונטו קראנו טורקון, לזה שבוושינגטון די-סי קראנו דיסקון, ולזה שבניו יורק ניוקון, וכן הלאה. הכנס על הירח מדהים שיקרא לוקון, ולשם זה תפוס כבר, כך נקרא הכנס השנתי למדע בדיוני הנערך בניו יורק בימי הפסחא. נו טוב, נקרא נושא נו. אך אני לעולם לא אשתתף בכנסים מרוחקים אלה. תמה אני עם ג'ורג' אר אר מרטין משתתף בכנס ה-33. לו הייתי אני שם, הייתי פוגשו, מתנאי שגם הוא היה. האמת לאמיתה היא שלא פגשתי אותו מעודי. כל מה שאני יודע עליו הוא כי בן בובה מכנה אותו ג'ורג' רכבת מרטין, על פי סיפורו הגדול. מה שמביא אותי לחשיבותם של שמות. בדרך כלל נחשב שם מצלצל כמביא תועלת לסופר, אשר מכירת ספריו תלויה לא מעט בכך שיזוהו מיד על פי שמו. ג'ורג' מרטין זהו שם פשוט לחלוטין, אוסף אר אר והוא מתעשר בטעם לוואי משלו. שני עד סמית לאלף סמית, דוקטור לפילוסופיה, ולפניך השם הנודע ביותר של המדע הבדיוני בשנות ה-30 למאה. או חשוב עד כמה משעמם נשמע השם ג'ק קמבל לעומת ג'ון דאביליו קמבל הבן. אך כלום זה כך באמת? ג'ק וויליאמסון, שזכה לתהילה כמחבר האנושאידים, עשה חיים משה פשוט. אתה יכול לקרוא לעצמך אבדול אל הזארד, אם רצונך בכך, או פיודור דוסטויבסקי, אך אם הסיפורים שלך מסריחים דרך קבע, אף שמך כך. ומידך אם סיפוריך טובים הם, יהא שמך קורן בשער בת רבים, גם אם יהיה השם רגיל ונדוש כמו אייזק אסימוב. בקיצור, אסימוב לא ידע מי זה ג'ורג' אר אר מרטין, זה לא עניין אותו, זה לא הפריע לו בהקדמה שהוא כתב לסיפור של מרטין לעסוק בנושא האהוב עליו שהוא אייזק אסימוב. ואני מנחש מההקדמה הזאת שמרטין גם לא קרא את ה... גם לא ממש טרח לקרוא את הסיפור שהופיע באוסף הזה, שיר לליה. וההפסד כולו שלו, כי הסיפור הזה, שכאמור היה הראשון שזיכה את מרטין בפרס ההוגו, הוא סיפור מצוין, עדיין. לא איבד שום דבר מהכוח שלו, אני חושב, כמעט 50 שנה אחרי שהוא הופיע לראשונה. והסיפור הזה, למי שלא קרא, אני מאוד ממליץ, עוסק בשני חוקרים, טלפת וטלפתית, שנשלחים לפלנטה מרוחקת כדי לבדוק איזו תופעה מוזרה.
בני אדם על הפלנטה הזאת מצטרפים לכת חייזרית שבמסגרת האמונה שלהם הם מקבלים על עצמם טפיל שלאט לאט אוכל להם את המוח. ואותם טלפת וטלפתית בעצם מנסים לבדוק מה גורם לאנשים להצטרף לכת שהמשמעות של ההצטרפות עליה היא בעצם התאבדות. ומה שהם מגלים, בלי לספיילר יותר מדי, הוא שיש כאן משהו הרבה יותר מורכב ממה שנראה לעין. זו לא ממש התאבדות, כמו שזו עלייה לאיזו דרגה יותר גבוהה של קיום, במחיר של כמובן התנתקות מהמין האנושי. והסיפור הזה מבטא יפה את אחת התמות העיקריות בכתיבה של מרטין, בוודאי בכתיבה המודמת שלו, ואנחנו רואים את זה בעבודות שלו עד היום, גם בשיר של אשר של קרח, הבדידות כסוג של מצב אידיאלי. הגיבורים של מרטין, במיוחד הגיבורים המוקדמים שלו, הם גיבורים שמתוך בחירה מאוד מודעת בעצם ויתרו על החיים עם בן או בת זוג, על נישואים, על הקמת משפחה, ולעיתים קרובות ויתרו על החיים כחלק מהחברה האנושית הנורמטיבית כדי לממש את עצמם במשלח ידם, בשליחות שהם לקחו על עצמם. אנחנו רואים את זה בשיר לליה, אנחנו רואים את זה בספר הראשון שמרטין כתב, ספר לא הכי מוצלח בעולם, לטעמי, בשם Dying of Delight. אנחנו רואים את זה למשל בחלום קדחת, נכון? אבנר מרש, יש לו בדיוק, הקברניט אבנר מרש, יש לו בדיוק אישה אחת בחייו, וזאת הספינה שהוא משיט על המסים. הוא לא רוצה ולא צריך שום דבר אחר. אנחנו רואים את זה באופן מאוד מובהק. בווינדהייבן, מריס הגיבורה, מבטרת ויש לה גבר שאוהב אותה והיא דוחה אותו כי מה שיותר חשוב לה זה לממש את השליחות שלה שזה להביא לשוויון בין המעופפים והלא מעופפים בעולם שבו הספר מתרחש. אנחנו רואים את זה גם במסעות תף הוא סוציופט, הוא בפירוש סוציופט שלא רוצה בני אדם אחרים בחברתו. מדי פעם הוא קופץ לביקור באיזו פלנטה כזו או אחרת, כדי לפתור איזה משבר שבני האדם הטיפשים האחרים בגלקסיה הביאו על עצמם, ואז הוא חוזר לספינה שלו שבה הוא חי עם החתולים. הוא לא רוצה בני אדם אחרים לידו. ואנחנו רואים את זה גם בעיבוד הראשון שנעשה אי פעם לסיפור של מרטין, סיפור שנקרא Remembering Melody. Remembering Melody הוא סיפור שעוסק באיש עסקים מצליח, חמדן, מושחת, שהיה בעברו הרחוק, לא כל כך רחוק בעצם, סטודנט אידיאליסט שהפגין, חי בקומונה היפית, הפגין נגד מלחמת וייטנאם, נגד אי צדק חברתי, והוא זנח את האידיאלים שלו כדי בעצם להצטרף לעולם הזה, עולם העסקים והכסף. ואז יום אחד מופיעה בפתח ביתו בחורה בשם מלודי, שהייתה אחת מאלה שחיו ביחד איתו באותה קומונה, והיא מאלצת אותו להתעמת עם האידיאלים שהוא הפנה להם עורף. והסיפור הזה, מרטין, כאשר הסיפור הזה נכתב ונמכר, מרטין היה סופר יחסית מצליח, ונמכרו גם זכויות על סיפורים וספרים אחרים שלו. מרטין סיפר שבאותה תקופה זה לא ממש עניין אותו, הוא פשוט פדה את הצ'ק והמשיך הלאה. אבל הסיפור הזה, Remembering Melody, באותה תקופה היה הסיפור היחיד שלא רק הזכויות עליו נקנו, הוא גם ממש התקדם להפקה, במסגרת סדרת טלוויזיה שנקראה The Hitchhiker. The Hitchhiker שודרה בתחילת שנות ה-80, ספציפית הפרק הזה ב-1984, בתחנת כבלים צעירה בשם HBO, שהיום היא רשת הכבלים הידועה והאיכותית שמשדרת בין היתר את משחקי הכס. HBO באותה תקופה התגעתה, עיקר גאוותה היה בזכויות הבלעדיות שהיו לה על שידור שוברי קופות בטלוויזיה, למי שלא יודע,
HBO, זה ראשי תיבות של Homebox Office, אבל כבר אז היא גם שלחה את ידה בהפקות מקור, הפקות די זולות, לתחנה לכסף, אבל כבר אז ההפקות האלה ניצלו את העובדה שמדובר בתחנת כבלים, לא כפופה לכללים של הרשתות הגדולות, ולכן אפשר להראות בדברים כמו עירום ואלימות וסקס בלי חשבון, נורא התלהבו מזה אז, ואת ההתלהבות הזאת שלהם הם לא איבדו עד עצם המצב. The Hitchhiker הייתה סדרה של סיפורי אימה מכל רחבי אמריקה. כל פרק סיפר סיפור שהתרחש במקום אחר באמריקה, ואת המסגרת לכל אותם סיפורים הייתה נותנת דמות מסתורית בשם The Hitchhiker, הטרמפיסט, שמסתובב בכל המקומות האלה והוא מספק את ההקדמה ודברי הסיכום לכל אחד מאותם סיפורים. אני רוצה להראות עכשיו סצנה מתוך הפרק הזה ש... Remembering Melody. למרות שמדובר בעיבוד, זה לא הסיפור המקורי של מרטין, מישהו אחר לקח את הסיפור הזה, דיבר בתסריט, התאים אותו לפורמט של הסדרה, אנחנו רואים יפה את המשיכה של מרטין לבדידות. כי מצד אחד יש לנו את הדמות של אותו איש עסקים, שבחר בעצם להתחבר לחברה, לחברה כאילו נורמטיבית. יש לו עבודה שנמצאת בראש הסולם החברתי, למרות שהעבודה הזאת היא בעצם לגנוב כסף מאנשים. יש לו מערכת יחסים עם שותפים קולגה שלו, שביתר הפרק אפשר לראות שהיא נבלה בערך כמוהו. הוא בעצם חלק מהחברה שכנגדה הוא יצא. בימיו הסטודנטיאלי מעליזים. לעומת זאת, יש לנו את הדמות של מלודי, שבחרה לא לוותר על האידיאלים שלה, ושילמה על זה מחיר, והמחיר הזה הוא מחיר של בדידות. החברה זרקה אותה לשולי הדרך, ואנחנו מגלים במהלך הפרק הזה שהיא הידרדרה לפשע, לסמים, לזנות, ובעצם, אבל היא הגיבורה האמיתית של הפרק הזה. היא חד משמעית הדמות שהצופים מזדהים איתה. וזה היה העיבוד הראשון למשהו שמרטין כתב, ששודר בטלוויזיה. השנה הייתה 1984, ובדיוק בערך באותה שנה התחילה גם הקריירה של מרטין כתסריטאי, קריירה שמרטין לא ממש נכנס אליה מרצונו החופשי. בשנת 1983 מרטין פרסם ספר בשם The Armageddon Rug, שאני לא קראתי אותו. הביקורות מאוד משבחות, טוענות שזה הספר הכי טוב שלו. ממה שקראתי בביקורות, שוב, את הספר עצמו עדיין לא יצא לקרוא, מדובר בספר שהאלמנטים המדביים או הפנטסטיים בו הם די זמנים. הספר מספר על תעלומת רצח של כוכב רוק ידוע, שמי שחוקר אותה הוא עיתונאי מוסיקה שצולל לתוך הפינות האפלות של עולם המוסיקה הפופולרית בארצות הברית. והספר הזה זכה להרבה מאוד שבחים מהמבקרים. הבעיה הייתה שכמעט, כאשר הוא יצא לאור לראשונה, כמעט אף אחד לא קנה אותו. הספר הזה היה כישלון מסחרי מאוד מאוד מהדהד, אחרי כמה הצלחות מאוד גדולות, וזמן קצר אחרי שהספר הזה יצא לחנויות, מרטין קיבל טלפון מהסוכן שלו, תראה, יש לנו בעיה. אני מנסה למכור דברים אחרים שלך להוצאות לאור, ואין יותר מדי קופצים. אלא שדווקא הספר הזה פתח את הדלת של מרטין להוליווד. בן אדם בשם פיל דה גוור, שהיה בעיקר מפיק, אבל הוא היה גם שחקן ובימאי ותסריטאי, קיבל עותק של The Armageddon Rug. הוא ומרטין היו מיוצגים באותה תקופה לידו סוכן. ודה גוור מאוד אהב מוסיקה, מאוד אהב מוסיקת רוק. הוא קרא את הספר והוא נדלק. הוא החליט שהוא רוצה לעשות מ-The Armageddon Rug סרט קולנוע באורך מלא, שהוא יכתוב, יביים וגם יופיע בו בתפקיד הראשי. הוא קנה את הזכויות ממרטין, התחיל להסתובב בין אולפנים, לנסות לעניין אותם בהפקה של הסרט, לא הלך, לא יצא מזה כלום. אבל דה גוור לא נשאר מובטל הרבה זמן,
זמן קצר אחר כך, רשת CBS גייסה אותו לאחד מספינות הדגל שלה בעונת השידורים של 1985, גרסה חדשה לסדרת הטלוויזיה אזור הדמדומים. אני צריך להסביר מה זה אזור הדמדומים, מישהו כאן לא יודע? כולם יודעים. סדרת האנתולוגיה המפורסמת משנות ה-60, CBS, החליטו שהם לא מפיקים מחדש את הסדרה, לא מצלמים מחדש את הפרקים שכבר צולמו, הם מפיקים פרקים חדשים לפי אותו פורמט בערך. אזור הדמדומים של שנות ה-60 היה בכל פרק סיפור אחד באורך של 25 דקות. הסדרה התפרסמה בקריינות של המפיק רוד סרלינג בתחילת כל פרק, ובסיום של כל פרק, שהיה סיום אירוני ולעיתים קרובות אכזרי ברמת הסדיזם. אזור הדמדומים של אמצע שנות ה-80 אימצה פורמט שהיה דומה יותר לסדרה אחרת של סרלינג. אגב, סרלינג הלך לעולמו 10 שנים קודם לכן. סדרה בשם Night Gallery, שבה בכל פרק היו 2 או 3 סיפורים. שניים או שלושה סיפורים עם נטייה יותר חזקה לכיוון האימה והפנטזיה לעומת הנטייה של אזור הדמדומים המקורית לכיוון של מדע בדיוני. ואנחנו בהחלט רואים באזור הדמדומים של אמצע שנות ה-80 גם יותר נטייה לכיוון של אימה ופנטזיה ופחות למדע בדיוני. פילד אגוור היה אחד המפיקים הראשיים של אזור הדמדומים באמצע שנות ה-80. הוא גייס לסדרה הזאת צוות, היו לו קשרים טובים מאוד בהוליווד. הוא גייס צוות מאוד גדול של כותבים, בימאים ושחקנים מהשורה הראשונה. סופר המדע הבדיוני הידוע הרלן אדיסון היה אחד הכותבים של הסדרה בתחילת הדרך. לפני שהוא, כמו שקרה מיליון פעמים אחרות עם אדיסון, לפני שהוא הסתכסך עם ההפקה והחליט שהוא עוזב. ובין אותם הכותבים שדגואר גייס לסדרה, היה גם ג'ורג' אר אר מרטין. דגואר זכר את הניסיון שלו לאבד את ארמגדון הרג, הוא בא למרטין, אמר, בוא תכתוב בשביל הסדרה. ומרטין בהתחלה לא רצה. הוא אמר, אני לא אוהב טלוויזיה, לא מבין בזה, אף פעם בחיי לא כתבתי תסריט, אני לא חושב שאני אהיה טוב בזה, ודגואר היה צריך לעבוד עליו קשה, לשכנע אותו. ומרטין התרצה. בעיקר כי לא הייתה לו עבודה אחרת באותה תקופה. כאשר בעונה הראשונה של אזור הדמדומים, מרטין עדיין לא היה מספיק בטוח בעצמו לכתוב תסריטים מקוריים, לכן הוא איבד בעיקר סיפורים שכתבו סופרי מדע בדיוני אחרים, בין היתר סיפור בשם The Last Defender of Camelot, שכתב רוג'ר זילזני. רוג'ר זילזני היה ידיד טוב מאוד וקרוב של מרטין, ומרטין עבד מאוד בצמוד אליו כשהוא כתב והפיק את הפרק הזה. בעונה השנייה מרטין כבר היה מספיק בטוח בעצמו, הוא החליט שהוא כותב את התסריט המקורי הראשון שלו. התסריט הזה נקרא The Road Less Traveled, והוא עוסק במרצה אוניברסיטאי שחי באושר ואושר ביחד עם אשתו וביתו, עד שיום אחד דמות מסתורית בכיסא גלגלים פולשת לו לבית ומתחילה להטריד את הבת שלו. אני הולך להראות עכשיו 2 סצנות מתוך הפרק הזה. הסצנה הראשונה, בעצם אנחנו עומדים בה איזה פרט חשוב על אותו מרצה. מגלים מי הוא אותו בן אדם היסטורי שמטריד את הבת של הבחור המסכן הזה ג'ף וגם את, ועכשיו גם את אשתו. שוב, הייתי אומר שזה המשך ישיר למה שראינו ב-Remembering Melody, שיש לנו 2 דמויות, בעצם 2 גרסאות של אותו אדם, שאחת מהן בחרה בעצם בעבדות, הלכה מלחמה בווייטנאם, והחיים שלה היו רצופים בטרגדיות מאז, והשנייה בעצם בחרה להיכנס לתוך החברה הנורמטיבית. אבל יש לנו כאן איזשהו טוויסט.
כי הדמות שבחרה להיכנס לחברה הנורמטיבית בעצם עשתה את זה באיזושהי דלת אחורית. היא התחמקה מהחובה שאותה חברה נורמטיבית ניסתה להטיל עליה. ואין לי ספק שמרטין לא כתב את הפרק הזה מתוך תמיכה בהליכה למלחמת וייטנאם. מרטין, למי שלא יודע, הדעות הפוליטיות שלו נמצאות חזק, בשמאל. אבל אין לי ספק באותה מידה שהגיבור האמיתי של הפרק הזה זו הגרסה של אותו מרצה שכן הלכה לווייטנאם. ואין לנו כאן תמיכה בווייטנאם, במלחמה בווייטנאם. יש לנו כאן, אני חושב, ביקורת קשה על העובדה שהחברה האמריקאית בעצם השליחה הצידה את האנשים שנלחמו שם, זרקה אותה לשולי הדרך, לא פחות מכפי שהיא זרקה את הבחורה המסכנה הזאת מלודי, שהתנגדה לאותה מלחמה בדיוק. והפרק הזה, שמי שביים אותו וס קרייבן, הבימאי של סיוט ברחוב אלם הראשון, הפרק הזה הופק לקראת סוף העונה השנייה של זו דמדומים בגרסת שנות ה-80, ומרטין ישב וראה אותו בהקרנה הסופית אחרי שהוא צולם. הוא ישב, ראה את הפרק ואמר לעצמו, וואו, יש לי את זה. זאת הייתה הפעם הראשונה, מרטין תיאר את זה בפיוטי פרטים, שהוא הבין שכן, יש לו את הטאץ' גם בנוגע לכתיבת הסרטים. ואז התחילו לקרוא, כן. זאת אומרת שהוא בחר בפעילות, הגרסה השנייה שלך למלחמה זה לא דווקא שהוא בחר בפעילות. הרי הוא חוזר כאן ואומר כמה שהוא מרגיש רע עם כל זה, אני לא חושב שזה ממשיך במקביל בסדר. הוא בחר ללכת לווייטנאם. אפשר לטעון שהבדידות נכפתה עליו. זהו. במובן כזה או אחר. כן. ואז התחילו הצרות. הרייטינג של אזור הדמדומים בגרסת שנות ה-80 מלכתחילה היה מאוד מאכזב, וככל שהשידור שלה נמשך, הוא רק הלך והידרדר. ולקראת סוף העונה השנייה, רשת CBS התחילה לנקוט בכמה צעדים מאוד מאוד נואשים כדי לנסות להציל את הסדרה. בין היתר, הם החליטו, בכל פרק יהיה רק סיפור אחד, כמו באזור הדמדומים המקורית, וכל סיפור כזה יהיה באורך של 25 דקות, גם כמו בסדרה המקורית. הבעיה הייתה, הפרק שמרטין כתב, The Roadless Travel, שכבר צולם ונערך, היה ארוך מזה ב-10 דקות. CBS טיפלו בבעיה הזאת באותה אלגנטיות שבה רשתות ואולפנים בדרך כלל מטפלים בבעיות מהסוג הזה, פשוט באו לפרק עם סכין קצבים והתחילו לחתוך בבשר החי. והפרק, כמו שהוא כרגע, הוא באמת באורך של 25 דקות, והוא נראה כמו בלגן אטומי. יש כל מיני קפיצות לא מובנות ממקום למקום, אנחנו מרגישים שחסרים לנו כל מיני פרטים מהותיים, ובעצם הפרק הראשון, התסריט הראשון שמרטין כתב, פשוט נשחט. אין גרסה, את הגרסה השלמה של הפרק הזאת, שיושבת עדיין על איזושהי קלטת וידאו ומעלה אבק אי שם באיזשהו מחסן בהוליווד, אף פעם לא הוציאו אותה בשום פורמט, לא וידאו, לא DVD, כלום. ובכל זאת, למרות האפיזודה הזאת, שזמן קצר אחריה, באמת אזור הדמדומים של שנות ה-80 נעלמה מהמסכים, מרטין כבר צבר מספיק מוניטין בתור תסריטאי, וכמעט מיד אחרי שהסדרה בוטלה, הוא גויס בתור כותב לסדרה אחרת שנקראה היפה והחיה. לא יודע כמה מכם זוכרים, שודרה אצלנו בערוץ 2 הניסיוני. הסדרה הזאת ששודרה בין 1997 ל-1991, הגיבורים שלה היו קטרין, עורך הדין ניו יורקית מצליחה, שעוברת אונס מאוד מאוד ברוטלי, ומי שבא לעזרתה הוא וינסנט. וינסנט אדם ככל הנראה בן אנוש, עם פנים מאוד מאוד מעוותות, שמזכירות אריה. ווינסנט, שעד לנקודה הזאת, הסתתר לו במנהרות שמתחת לעיר ניו יורק, ביחד עם עוד כל מיני טיפוסים שהחברה האמריקאית המאורגנת לא רוצה איתם שום קשר,
וינסנט נחלץ לעזרתה של קטרין, והתפתח בינם קשר רגשי מאוד מאוד עמוק, שמתלווה אליו גם איזשהו מתח רומנטי חזק. ומרטין היה אחד התסריטאים שגויסו לסדרה הזאת, והסדרה הזאת, בדיעבד אפשר לומר שהיא הצמיחה מתוכה שני כוכבים גדולים, לא בהכרח לינדה המילטון ורון פרלמן בתפקידים הראשיים, יותר אנשים מאחורי הקלעים. אחד מהם היה מרטין, השני היה כותב בשם הווארד גורדון, שכתב לצד מרטין תסריטים לסדרה הזאת. גורדון הפך אחר כך לאחד הכותבים הראשיים של תיקים באפלה, אחר כך עבד גם על באפי ואנג'ל. אסף רזון, בהרצאה שהוא נתן באחד מכנסי עולמות, טען שחלק מההשראה למערכת היחסים בין באפי לאנג'ל הגיע ממערכת היחסים בין וינסנט לקטרין ביפה והחיה, ואחרי שראיתי כמה פרקים אני בהחלט מוכן לקנות את התיאוריה הזאת. אחר כך גורדון גם כתב פרקים, היה אחד המפיקים הראשיים של 24, היום הוא המפיק הראשי של הומלנד, הגרסה האמריקאית לחטופים. בקיצור, שני כותבים שהתחילו את דרכם, אוקיי, מרטין פחות התחיל את דרכו, אבל עדיין, ביפה והחיה, הגיעו מאוד מאוד רחוק. ומרטין ממש פרח ביפה והחיה, שהיא בשום אופן לא סדרת מופת, סובלת ממנת יתר של קיץ' וסנטימנטליות, אבל בפרקים שמרטין כתב, בהחלט אפשר להרגיש שהוא התחבר לכל התמה הזאת שאני דיברתי עליה, גם בנוגע לעבודות קודמות שלו, בדידות מול השתייכות לחברה הנורמטיבית. ובפרקים שהוא כתב, רואים את זה יפה, וינסנט, כל הקשר הזה, כל הקשר שלו עם קטרין מבלבל אותו לגמרי. כי וינסנט, עד לנקודה הזאת, וינסנט היה בטוח שהוא, כמו גיבור טיפוסי של מרטין, בעצם בחר בבדידות, בחר לחיות מחוץ לחברה הנורמטיבית. הקשר הזה שלו עם קטרין נותן לו איזו תקווה שרגע, אולי זו לא גזירה משמיים, מה שנקרא. אולי יש לו אלטרנטיבה אחרת. ובאחד הפרקים המוקדמים שמרטין כתב לסדרה, פרק בשם Masks, אנחנו רואים אותו מנהל דיון עמוק ומעניין על הנושא הזה בדיוק עם מישהי שהוא פוגש. הפרק הזה מתרחש בליל כל הקדושים, חג שבו וינסנט מרגיש חופשי לצאת אל העיר, כולם יחשבו שהפנים שלו הם בעצם מסכה, הוא מגיע לנשף מסכות שהוא מוזמן אליו על ידי קטרין, והוא פוגש שם פעילת שלום מצפון אירלנד. ומתפתחת בינם שיחה מאוד מעניינת, אני הולך להראות קטע די ארוך מהפרק הזה. אגב, כשאני ראיתי את הפרק הזה, אני הזכרתי באופן מאוד מאוד מובהק בדמות של מריס מווינדהייבן, שתי הדמות האלה מאוד מאוד דומות. זו דמות מרטינית טיפוסית שבחרה בבדידות. היא אומרת לווינסנט, אנחנו מדברים פה על אישה שהמשפחה שלה נדתה אותה, כי היא תאהבה בבחור פרוטסטנטי, המחתרת האירית רצחה את אותו בחור, היא עצמה חייבת להסתובב עכשיו עם ליווי חמוש כל חייה, כי רודפים אותה בגלל פעילות פוליטית שלה, ואומר לי, וינסנט, זה מה שבחרתי. וכשווינסנט עושה הקבלה בין המצב שלה למצב שלו עם קטרין, היא אומרת לו, תראה חביבי, אתה יכול לבחור את החיים הנורמטיביים, היא לא יודעת שהוא לא יכול, היא לא מודעת למצב האמיתי שלו, אתה יכול לבחור את השליחות שלך, אתה לא יכול גם כולם. אתה חייב, ווינסנט מנסה להתווכח איתה, היא לא מודעת למצב האמיתי שלו. לאורך התקופה שבה מרטין כתב לטלוויזיה, הוא גם המשיך לעסוק בכתיבה ספרותית, לא של ספרים, אבל כן של סיפורים קצרים. ובתקופה הזאת אנחנו רואים שלכתיבה הטלוויזיונית שלו הייתה השפעה מאוד גדולה גם על הכתיבה הספרותית שלו. הסיפורים והספרים שמרטין כתב בתחילת הקריירה היו מאוד איטיים, מאוהרים,
לא ממהרים בשום מקום. כשהוא התחיל לכתוב לטלוויזיה, אנחנו רואים שהוא קיבל תחושה אחרת לגמרי של קצב. הסיפורים שלו נהיו מהירים יותר, עם הרבה יותר אקשן. אנחנו רואים את זה למשל בסדרת ספרים שנקרא Wild Cards. הסדרה הזאת צמחה מתוך משחק תפקידים שמרטין שיחק ביחד עם עוד כמה חברים שלו, שגם היו סופרי מדע בדיוני ופנטזיה, ידועים וידועים פחות. מרטין היה המנחה, ובמשחק הזה הם המציאו עולם שהוא בעצם גרסה חלופית לעולם שלנו, שבה בעקבות התפרצות של מגפה קטלנית, חלקים גדולים מהאנושות קיבלו כוחות על. הספרים בסדרת Wild Cards היו מורכבים מסיפורים קצרים, כל סופר היה כותב סיפור אחר, ובכל כרך הסיפורים היו מתחברים ביחד לאיזושהי עלילה מתמשכת. בסיפור הראשון שמרטין כתב לכרך הראשון של Wild Cards, אנחנו רואים יפה את המעבר ממרטין הישן, הספרותי, למרטין החדש, הטלוויזיון. חצי מהסיפור הזה, מרטין הישן. חייזר יושב בפאב, משתכר וחושב על כמה שרע לו. זה כל מה שקורה בחצי אחד של הסיפור. החצי השני, סטודנט מגלה שיש לו כוחות על, מתאמן והולך לסגור חשבון עם הרעים. זה ממש מעבר ממרטין א' למרטין ב' בתוך אותו סיפור. הסיפור הזה נקרא שלטינס. סיפור נוסף שמרטין כתב באותה תקופה נקרא Night Flyers. זה סיפור שמתרחש באותו יקום עתידני שבו מתרחשים גם מסעות טף והספר הראשון של מרטין, Dying of the Light. הסיפור הזה עוקב אחר קבוצה של נוסעים בספינת חלל שמגלים שהקברניט של הספינה לא מוכן להיות במחיצתם והוא מתעקש לתקשר איתם דרך מערכות התקשורת של הספינה והזהות של אותו קברניט הופכת לסוג של תעלומה שהסיפור מסוף מסביבה. ובשנת 1987, אותה שנה שבה היפה והחיה עלתה לשידור, הסיפור הזה הפך לסרט באורך מלא, סרט קולנוע. הסרט הזה, Night Flyers, אני לא מאשים פה אף אחד אם הוא לא שמע עליו, הסרט הזה לא הופץ בארץ, ולצערנו הרב וגם לצערו של מרטין, מדובר בסרט איום ונורא. באמת, אל תראו, אני מזהיר אתכם. ובכל זאת, הוא היה כל כך גרוע שהבימאי שלו לא היה מוכן שהשם שלו יופיע בקרדיטים. אני לא צוחק, זה באמת ככה. ולדעתי גם אין הפצה שלו על DVD היום, מסיבה טובה. ובכל זאת, סצנה קצרה שאני רוצה להראות מתוכו, בכל זאת סצנה מעוררת עניין, שבו המנהיגה של הנושאים תופסת שיחה עם הקברניט. מרטינית הידועה חוזרת פה, אם כי בפילטר הוליוודי מאוד מאוד חזק, עם פסקול ATZ ברקע. אל תראו את הסרט, אבל אני מאוד מאוד ממליץ על הסיפור. זה באמת אחד הסיפורים היותר טובים של מרטין. כאשר היפה והחיה הסתיימה, מרטין שקל ברצינות לחזור לכתיבת ספרים. הוא התחיל לעבוד על טיוטה לספר בשם אבלון, שמתרחש באותו יקום עתידני של Night Flyers ומסעות טף. וזמן קצר אחרי שהוא התחיל לעבוד על הספר החדש הזה, פתאום באה לו בראש סצנה. ילד רואה את אבא שלו מוצא להורג. מרטין הבין שהוא עלה פה על משהו, הוא שם בצד את הטיוטה על ספר החדש שלו, והתחיל טיוטה לספר אחר לגמרי, שלימים יהפוך להיות משחקי הכס, הכרך הראשון של שיר שלוש וכרך. אבל גם את העבודה על הטיוטה הזאת הוא הפסיק זמן קצר אחרי שהוא התחיל לעבוד עליה, כי הוא קיבל טלפון מאוד בהול מהסוכנת שלו, קבעתי פגישה עם כל מנהלי הרשתות, רוצים לשמוע רעיון לסדרה ממך. ומרטין התלהב. מרטין ידע בדיוק איזו סדרה הוא רוצה לעשות. בין הסיפורים שהוא כתב באותה תקופה, הסיפורים שכפי שאני ציינתי הייתה עליהם השפעה טלוויזיונית מאוד מאוד גדולה, היה סיפור בשם Skin Trade, סיפור מאוד מאוד מוצלח על בלשית פרטית ואיש זאב שחוקרים ביחד תעלומת רצח.
ומרטין תכנן שהסיפור הזה יהיה חלק מסדרה, לכתוב עוד סיפורים על אותם גיבורים. הוא אף פעם לא מצא את הזמן לזה, אבל עכשיו, כשרצו לשמוע רעיון שלו לסדרה, אז הוא חשב, אני אעשה מזה סדרת טלוויזיה. והוא בא לפגישה, וכל מנהלי רשתות הטלוויזיה שם החליטו שהם לא רוצים את סקינטרית. הרעיון לא עניין אותם. תזמון גרוע, אני חושב, יותר מכל דבר אחר, סקינטרייד, זה סיפור שהקדים את זמנו בהרבה מובנים. כל הז'אנר המאוד פופולרי של תעלומה על טבעית היום, של בלש על טבעי מהמעדות אניטה בלייק ושוט, אנחנו יכולים לראות את השורשים שלו בסיפור הזה של מרטין. באותה תקופה זה לא היה מספיק פופולרי, הרשתות החליטו שהם לא רוצים את זה. אבל מרטין, שכבר בילה לא מעט זמן בהוליווד, ידע שלפגישות כאלה של פיצ'ינג אף פעם לא מביאים רק רעיון אחד. מביאים שני רעיונות. לא אוהבים את הרעיון הראשון שלך, אולי אוהבו את השני. וזה בדיוק מה שקרה באותן פגישות. מרטין, חוץ מסקינטרייד, הביא איתו עוד רעיון בתור גיבוי, בחורה שעוברת דרך עולמות מקבילים. והרעיון הזה הדליק את הרשתות. והייתה אפילו מלחמה על מלחמת מחירים קצרה, על מי יקנה ממרטין את הרעיון. רשת ABC שילמה הכי הרבה כסף, והם הושיבו את מרטין לכתוב תסריט. מרטין כתב תסריט לפיילוט, הרשת אהבה את החצי הראשון של התסריט, את החצי השני, אני אדבר על זה בסוף ההרצאה, את החצי השני שלחה אותו לשכתב, מרטין שכתב את החצי השני של התסריט, הרשת אמרה, לך על זה, קח כסף, תצלם את הפיילוט. והפיילוט צולם, הוא קרא לפני מנהלי הרשת, ומנהלי הרשת נפלו, ואמרו, יש לנו כאן להיט, אנחנו נותנים לך עוד כסף, תזכור צוות תסריטאים, תביא לנו עוד תסריטים לעוד 6 פרקים. מרטין הרגיש שהוא על הגב. אז אני הולך להראות עכשיו שתי סצנות מתוך הפיילוט הזה, ורגע, התסריט שמרטין כתב בסופו של דבר, שבהתחלה נקרא דורס, ואחר כך קיבל את השם דורווייז, עסק בבחורה בשם קט, שנמלטת דרך כל מיני עולמות מקבילים, מפני חבורה של יצורים מפלצתיים, שבראשה עומד בריון בשם פיין, ובמהלך המנוסה שלה היא מגיעה גם לעולם שלנו. בעולם שלנו היא פוגשת רופא מסכן וטוב לב בשם תומאס, שבעול כורחו מוצא את עצמו חלק מהמנוסה הזאת שלה, ובסצנה הראשונה שאנחנו נראה, הוא, אחרי שהוא עזר לה לברוח גם מהכנופיה של פיין, וגם מאנשי החוק שמחפשים אותה, כי במהלך המנוסה שלה קט גרמה לדי הרבה נזק סביבתי, הם מגיעים אל הדלת הבאה שדרכה קט אמורה לעבור לעולם המקביל. הם מוצאים את עצמם באמריקה, שבה כל הדלק בעצם נעלם מעל פני האדמה, והחיים חוזרים להיות משהו הרבה יותר פרימיטיבי. שניהם מסתבכים בצרות צרורות בעולם הזה, עוד לפני שפיין וחבורתו באים לרדוף אחריהם, ולא באשמתם, אחד האנשים שהם מתיידדים איתו סופג כדור וצריך טיפול רפואי דחוף. וכמובן, להישאר לעזור לו זה משהו שהולך נגד כל מה שקט מכירה. היא הרי מפוקסת בהישרדות. מצד שני, תומאס, שהוא רופא, אומר לה, אין דבר כזה, אנחנו הולכים להציל את הבן אדם הזה, ואני אראה פה ממש דקה אחת. שוב, קט, הדמות הבודדה, הדמות שמפוקסת בהישרדות עצמית, שלמדה בעצם לדאוג רק לעצמה מול תומאס, שהוא רופא. שבהגדרת התפקיד שלו זה לדאוג לאחרים. וראינו בסצנה הראשונה, קט מציעה לתומאס לבוא איתה, אומר לה, לא, לא בשבילי. לי יש פה חיים, גישה, עבודה, ואז כשהמסכן עובר ביחד איתה לעולם המקביל, והיא רוצה להמשיך, בעצם ביחד איתו, להמשיך לעשות את מה שהיא עושה הכי טוב, לברוח, הוא אומר לה, לא, אנחנו לא יכולים לעשות את זה, יש לנו אחריות. כלומר, שתי הדמויות מלמדות אחת את השנייה דברים שהם לא ידעו קודם. יש כאן הד ליפה והחיה, ואני חושב שזה טוויסט מאוד מעניין על הגישה של מרטין לנושא הבדידות באופן כללי.
דורוויס הייתה אמורה להיות משודרת באמצע העונה של שנת 1992, המנהלים ברשת נורא התלהבו ממנה, ואז, כמו שלעיתים קרובות קורה, כל אותם מנהלים שהתלהבו ממנה עזבו או פוטרו מעבודתם, במקומם הגיעו מנהלי רשת חדשים שראו את הפיילוט והחליטו שהם לא רוצים את הסדרה. ובזאת פחות או יותר הסתיימה הקריירה הטלוויזיונית של מרטין, שכל הסיפור הזה נורא נורא ייאש אותו. אחרי שראיתי את הפיילוט אני יכול בלב שלם להגיד טרגדיה, כי הפיילוט הוא נפלא, הייתה יכולה לצאת ממנו סדרה נפלאה, והפיילוט הזה הקדים את זמנו בכל כך הרבה דרכים שקשה להאמין. זמן קצר אחרי שהפיילוט הזה לא שודר, עלתה למשל סדרה בשם סליידרס, עם אותו רעיון בדיוק, אבל ביצוע הרבה פחות מוצלח. כשאני מסתכל על הפיילוט, אני רואה דברים יחסית לפיילוט, לסדרה שלא עלתה לשידור. הפיילוט הזה אפשר לראות את ההדים שלו, ולעולם לעולם, מה שהיה קודם סדרה טלוויזיה, ואחר כך הפך להיות הספר הראשון של ניל גיימן, האלמנט החמישי, מטריקס. הפיילוט הזה הוא אחד הדברים הכי משפיעים שנוצרו אי פעם, שמעט מדי אנשים. והיה גם פרק באינג'ל, אפרופו האורד גורדון, שהוא מאוד משכיל את העלילה של הפרק הזה, את השי, שזה מישהי שבא בעולם אחר, ורוצים אחרי הפרק. נכון, נכון, כן, גם, לא חשבתי על זה. מרטין די התייאש מהטלוויזיה, הוא המשיך לכתוב תסריטים, כולל פיילוטים אחרים שנמכרו, אבל אף פעם לא הופקו, והוא הפנה את מרצו בחזרה לספר שהוא התחיל לכתוב, והפוך להיות הקרח הראשון של שיר של אש ושל קרח. ההמשך די ידוע, אבל קצת לפני זה, באותה שנה שבה דורוויז לא שודרה, הקריירה הטלוויזיון של מרטין קיבלה עקוב צילום מעניין עם סדרת טלוויזיה בשם The Outer Limits, גם גרסה חדשה לסדרת מדע בדיוני משנות ה-60, שוב, סדרת אנתולוגיה של סיפורים קצרים, שהייתה בשנות ה-60 המתחרה הגדולה של אזור הדמדומים. שנות ה-90 הוחלט להעלות גרסה חדשה שלה עם סיפורים חדשים ברשת הכבלים שורטיים, והפרק הראשון בסדרה היה עיבוד לסיפור של מרטין בשם סנט קינגס. סנט קינגס זה סיפור שמרטין כתב, נדמה לי, בתחילת שנות ה-80, על בן אדם, בחור מתבודד, שהתחביב שלו הוא גידול של חיות מוזרות, הסיפור הזה התרחש בעתיד הרחוק, והוא תיאר איך אותו בחור מגדל יצורים מפלצתיים בשם סנט קינגס, עם השלכות לא ממש סימפטיות. בפרק שהיה עיבוד של הסיפור הזה, העלילה הועברה בעצם לתקופה המודרנית. הגיבור הוא בן אדם שיש לו אישה וילד, והוא עובד במעבדה חשאית של ממשלת ארצות הברית, וקצת לפני, ואחרי שמודיעים לו שהוא מפוטר מעבודתו, הוא לוקח איתו הביתה את הסנט קינגס, היצורים המפלצתיים האלה, שהפעם הממשלה מגדלת, הביאה אותם מאיזו פלנטה אחרת, הוא מחליט לגדל אותם אצלו במרתף. ועל התוצאות אני מתאר לעצמי שאתם יכולים לאחש לבד מה, איך זה נגמר. סצנה באמת קצרה מתוך הפרק הזה, שמי שכתבה אותו אגב היא מלינדה סנודגרס, סופרת מדע בדיוני בפני עצמה, שבין היתר שיתפה פעולה עם מרטין בסיפורים של וייד קארדס. כאמור, אקורד סיום די הולם לקריירה הטלוויזיונית של מרטין, וגם להרצאה שלנו פה, תודה רבה. שיעורי בית לכל מי שמתעניין. את הפרק של אזור הדמדומים, The Road Less Traveled, אפשר להשיג על גבי DVD, אם כי בגרסה המקוצצת שלו. כנ"ל כל הפרקים של היפה והחיה זמינים על DVD, כולל הפרקים שמרטין כתב. גם הפרק שראינו כרגע, של גבולות המסתורים, מה אי אפשר להשיג ב-DVD ולכן תיאלצו להוריד באינטרנט. The Hitchhiker לא יצאה מאוד, לא, בעצם אני טועה, יצאו כמה פרקים ב-DVD, אבל לא הפרק שהוא העיבוד לסיפור של מרטין. הסרט Night Flyers, אבל באמת שאין שום סיבה לראות אותו גם ככה. Doorways יצאה זמן קצר אחרי
שהיא לא עלתה לשידור, היא הופצה על גבי קלטת וידאו, שהיום כבר לא נמצאת בדפוס, ומילא לאף אחד היום אין וידאו, אז זה לא, לא רלוונטי, תורידו באינטרנט, באמת חוויה שלא כדאי לפספס. אלטרנטיבה נוספת, לפני שנה בערך, Doorways עובדה לסדרת קומיקס, סדרה, הפיילוט, עובד לסדרת קומיקס של 4 חוברות, נחמד מאוד, האמת שומר אפילו על קצב קצת יותר טוב מהפיילוט שצולם, אם כי בהשוואה להופעה די מקסימה של השחקנים בפיילוט שראינו, הקומיקס די נתפס שם לקלישאות חזותיות שאני אישית לא הכי אוהב, בין היתר קט שבפיילוט היא בחורה מאוד חזקה ועצמאית ונחושה, בקומיקס היא בחורה עם חזה גדול שמסתובבת כל הזמן בחוצת בטן וזה... לדעתי בחירה די לא מוצלחת. חוץ מזה, יש שני כרכים של אנתולוגיה של כל מיני דברים שמרטין כתב לאורך הקריירה שלו בשם Dream Song, ובכרך השני אתם יכולים למצוא את התסריט המקורי של The Road Less Traveled, הפרצ'ר של זו הדמדומים, ולקרוא את התסריט הזה זה חוויה הרבה יותר מספקת מלראות את הפרק כפי שהוא צולם, או ליתר דיוק כפי שהוא נערך. אפשר למצוא פה גם את התסריט המקורי של Doorways, שבו קט ותומאס לא מגיעים לאמריקה שכל הדלק נעלם ממנה, אלא לאמריקה הרבה פחות סימפטית שאחרי מלחמה גרעינית עם ברית המועצות. התסריט הזה הוא הרבה יותר קודר מהפיילוט שבסופו של דבר צולם, ולטעמי גם הרבה פחות מוצלח. אתם תמצאו בכרך הזה גם את Shell Games, הסיפור הראשון של מרטין מתוך Wild Cards, שדיברתי עליו, גם את הסיפור שלו Skin Tight, על הבלשית ואיש הזאב, שהוא ניסה לעשות ממנו סדרת טלוויזיה ולא הצליח. באמת, יש פה הרבה סיפורים טובים אחרים, אני מאוד מאוד ממליץ. מדע בדיוני הטוב שבטוב, כרך שישי, אפשר למצוא את שיר לליה, הסיפור של מרטין זוכה ההוגו, שאיתו פתחתי את ההרצאה הזאת ואיתו אני גם אסיים אותה, תודה רבה.